חוזר. עכשיו בא לי לשחק עם הכדור, משעמם לי לבד. אולי נזמין עוד חבר אחד, נכון? אוי, תודה לכם, באמת, כמה חברים יש לי פתאום. סבלנות, יש לי פה חבר, תראו איזה מגניב. ואפילו נפוח כמו בלון. באמת? ככה זה יש לו. שאלה אם הוא אכל, שמן. זה שמנו בואי תשב ככה. תראה כמה הוא מרביץ. תבוא לקחת את זה והוא הולך בבית. בוא תיקח אותו, לא עושה כלום. ילדים, יהיה מלא ביי ביי. תשתדלי לא לזוז הרבה. זה במקום? נראה לי שהיא מעולדת, לא? גם אני לפעמים... אתה לא מעולך, אתה סתם מעצבן. מה אתה? מה אתה? קיבלת בומבה בראש, אה? אני רוצה להסתובב, אבל בלי קיה, בלי סוכר. לא, לא להסתובב, תשמעו עליו. אבל אי אפשר, אני לא יכולה לראות את הכל ביחד. אוקיי, יש לי פה עוד מחפר. אני רוצה להזמין חבר אחד. בואו נראה מה אפשר לעשות פה, באמת. בוא תעזבי את העבודה. בוא נראה. איך קוראים לך? בוא תעזבי מחפר שלי. נושא יבוא לזה לך פה. ויד שנייה פה. נושא אתה מחזיק חזק. אני אתן לך חבר שאתה מוכן לשמור עליו? יופי, תסתכל עכשיו בכל המצלמות. תן חיוך לכולנו, בוא! הוא מחכה עזרה, תגידו מה עשית? עכשיו תראו מה ניגו מוכן לעשות. 3, 4, תעיף אותה. כל הכבוד, תקחו את החיים לניגו! אקרובטי. מה אתה עושה פה? תקשיבו, אני גם עכשיו מרגישה כמו גיבורה ככה, בא לי גם לשחק איתו. שכחתי להגיד לכם איך קוראים לו, קוראים לו פינג פונג. והם יכולים לשחק. פינג פונג. פונג. למינים, נכון? אז תראו איך זה הולך. קודם כל, אני רוצה את החביבי שלי, הוא ראשון. הוא הכי גדול. שמוליק, מי אמר שאתה יכול לעמוד לכאן? בלי שוב. פינקול, בוא תשב. אתה משתתף או אתה יושב כמו פסל? גדול. אז קרוסלה של יונים יש לנו, נכון ילדים? נכון, גלגל ענק, בדיוק כמו בסופרלנד. רק איפה אתם מתפוקה, הפיים שלכם. לא קרה, סבן ילדים. מה קניתי? איפה לשמור? ילדים מחכים. שנייה, אחד סיבוב קטן אחד במקום. 2 במקום, 3 במקום. פינג-פונג. תמיד במקום. הביתה. איפה המקום שלך? המקום שלי כאן, ילדים יכולים לעזור לי. בכיף. להשאיר ביחד. זה לא חתונה, זה קייטה. תקשיבו ילדים, אני זוכרת שרציתם את היונה שלי, זה נכון? רוצים? אני רגע, אחת אנחנו נפתיע אותה. עזוב אותו. זאתי מה את חוזרת הפעם? בוא ליד יופק. לנסות עוד הפעם? כן, אז בואו תפתרו עד 3, חזק. 1, 2, 3. למה היא מתנהגת ככה? להגיד לכם למה? פשוט קוראים לה בומרנג. מי יודע מה זה בומרנג? רוצה להסביר? נכון, כל הכבוד, הוא לבד חוזר בחזק. אז זה בומרנג שלי. ורק שלי. תגידו, היה לכם כיף עם הילדים? עכשיו אני מצלמת. תגידו ביי ביי.
כלבים. חמודים. ועכשיו ילדים, שימו לב, כי עכשיו בבמה ההפתעה שלנו. אבל אתה לא מגלה מה זה. שמעתם? לא לגלות. איזה כלבים תקשיבו חמודים. ילדים, נראה לי שאתם באתם לכאן ורוצים לקבל הרבה הפתעות, זה נכון? אז אני רוצה לחלק לכם, אבל נורא קשה לי. אולי תעזרו לי? העזרה זה ככה, יושבים יפה, אפשר לשלב ככה ידיים, אני מסתכלת, אני בוחרת, ואני אתן לכם מתנה, לא הפתעה, זה מתנה שלי. קחי את האף שלה, הוצאתי אותו. אוסקר. בוא נשב פה. יואו, תראי איזה חתול, אימא'לה. אימא'לה. הנה, תסתכל לי שם, הנה בנים יושבים, כל הכבוד.